יפה לאהובה. אז קודם כל, מזל טוב ענק ענק. זה יום הולדת קצת אחרי עגול. וזהו, כל אחד יתבקש להגיד איזה משהו, ככה איזה זיכרון איתך. באמת שיש לי מלא זיכרונות. אבל הדבר שהכי אני רוצה יותר מזיכרון, זה לדבר עלייך. על זה שאיזה כיף שאנחנו חברות כאלה טובות, ושאני מאוד אוהבת אותך, ושאני מאוד גאה בכל ההישגים שלך, אם זה בהיבט התעסוקתי, המשפחתי, החברי, כל דבר שאת נוגעת בו, את נוסקת ומצליחה. וזהו, ועכשיו אני גם רוצה לדבר על איזושהי תכונה שלך, שאני באופן אישי עפה עליה. אני חושבת שאת אחד האנשים שהכי הכי יודעים לפרגן ולהרים, וזו תכונה מקסימה, ושפו לך. אז זהו, אני מאחלת לך המון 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 מזל טוב, ושתמשיכי להתברך במשפחה המדהימה שלך, ושתמיד יהיו לך רק סיבות למסיבות. ובגילנו, הברכה הכי חשובה זה בריאות טובה, ושמחות. אוהבת אותך, נשיקות ומזל טוב מלא.